בוקר טוב. לעתים אנחנו נרצה ליצור קולאז', אז זה יהיה הנושא של השיעור של היום. קודם כל צריך ליצור את הקנבס עבודה שלנו. אני מציע שכבר מראש תדעו אם העבודה שלכם הולכת לדפוס או לאינטרנט. אם זה לאינטרנט, אז כמובן מידות בפיקסלים ורזולוציה של 72. זה לדוגמה מידה של Full HD, שזה מספיק לכל שימוש שהוא חברתי או לשיתוף במייל או כל דבר כזה. ואם זה הולך לדפוס, אז אני מציע אוטומטית לגשת לדוקימנט טייפ, לבחור אינטרנשיונל פייפר ולהתחיל לשנות מפה, כבר אוטומטית יזין לכם את הרזולוציה של 300 ויחידות מידה בהם מילימטרים. אז A4 נראה לי סבבה על העבודה הזאת, נעשה אוקיי. אני אסובב אותו לרוחב, כי אני רוצה את הקולאז' שלי לרוחב, אז נלך לאימג', אימג' רוטיישן, 90% clockwise, 90 degrees, סליחה. אוקיי. עכשיו אני מציע הדבר ראשון זה להיווה את כל התמונות שאנחנו עומדים להשתמש בהן. אני הכנתי פה תיקייה לשם דוגמה, אז אני אווה את כולם. הטריק שלי הוא כזה, Ctrl A, זה יבחר את כולם, ופשוט לגרור אותם על הקנבס שלי. תוכלים לזהות שנוצרה מסגרת לבנה מסביב לקנבס שלי, מסביב לאזור העבודה של הקנבס. נשחרר, זה יטען את התמונה הראשונה. עכשיו אני פשוט אקליק על מקש האנטר במקלדת מספר פעמים, עד שזה יכסה את כל התמונות שטענתי. במקרה הזה טענתי פה 20 תמונות, אז בערך 20 פעם לחוץ על האנטר. אוקיי, וזהו, הוא סיים. סגור את החלונות האלה, סתיר אותם, תוכלים לראות. דאגתי לתת שמות ברורים לכל אחת מהתמונות האלה כדי שיהיה לנו קל לעבוד. וכל התמונות האלה כרגע טעונות ברזולוציה המקסימלית שיכולות להיות במסמך הזה. כמובן שכל אחת מהן סמארט אובג'קט, כך שאנחנו נוכל להקטין, להגדיל, לסובב ולעשות כל דבר בלי לפגוע באיכות של התמונה. אז הדבר השני שאני אעשה זה להקטין את כולן יחד. אז בעזרת מקש השיפט לבחור את הראשונה ואת האחרונה, כל השכבות האלה, לחוץ קונטרול T, זה יפעיל את כלי הטרנספורם, ובעזרת שיפט ואלט שאני אחזיק, נקטין את כל התמונות האלה יחד למרכז שלנו. בערך לגודל הזה. ונאשר את זה. יכול לקחת למחשב שלכם קצת כמה דקות אולי, זה תלוי באמת בעוצמה של המעבד, כרטיס מסך וכל מיני נתונים משתנים, וכמובן בגודל של כל אחת מהתמונות האלה. אם אני יודע שכשאני אכין את הקולאז' הזה יישאר לי קצת מעצב הרקע, אז רצו שאני אתחשב בזה כבר בהתחלה. אם אני יודע שלבן זה טוב לי, אז סבבה, ואם אני ארצה רקע שחור, אז פשוט תמלאו את זה בשחור. אני אלחץ על Ctrl Backspace, זה ימלא את הרקע שלי בשחור, זה בעצם משתמש בפקודה שנקראת Fill, ובצבע המשני בפלטה שלי, שחור. כעת מה שאני אעשה זה פשוט לפזר את התמונות. אז אני אשים את הפלאוט ספור. קיצור דרך כדי לבחור שכבה, להחזיק קונטרול, כשאתם מרחבים מעל שכבה תופיע מסגרת עבודה כזאת, זה נקרא Smart Guides, שמסמן לי איזה שכבה אני עומד לבחור. בצורה כזאת היא, אפשר לבחור די זריז איזה שכבה שאני רוצה. אז אני אתחיל לפזר אותם. כמובן שתוך כדי אני גם אסובב קצת, אני אגדיל קצת. ואם אני ארצה לשנות את ההיררכיה שלהם, לדוגמה לשים את ה-Wit מעל ה-White Flowers, אז כן, אני יכול לגשת פה לשכבות ולשנות את זה, אבל קיצור דרך במקלדת זה Control וסוגריים ימינה. סוגריים שמאלה יורד את זה למטה. אז בצורה כזאת, באופן זריז, אני יכול להמשיך לעבוד על הקולאז' שלי, בלי לגשת כל רגע לחורנית של השכבות. אותו לדוגמה אני רוצה בסוף. אז כדי להקפיץ שכבה לסוף, פשוט תוסיפו כפתור שיפט, וזה קיצוני לראש הערמה או לתחתית הערמה. אז קונטרול שיפט וסוגריים. מי שמכם חושב שהייתה לי תוכנית איך זה הולך לראות, אז לא, אני די מאלתר. פשוט מנסה לחשוב על משהו שיהיה אסתטית מעניין.
אני אישית אוהב למלא את הקנבס שלי, פחות בא לי להשאיר רקע שחור, זה יראה יותר מרשים, וזה מה שאני אעשה. אבל כמובן תעשו מה שנראה לכם. אם יש תמונה מסוימת שבא לכם לקצץ אותה, לתת לה פתאום קרופ במהלך העבודה, אז זה אפשרי. דאבל קליק על השכבה עצמה, אנחנו ניכנס בעצם לתוך הסמארט אובג'קט, ניקח את הכלי של הקרופ. יש פה כבר את הפרופורציה שאני אוהב, 1 ל-1, זה בערך בסגנון כמו של אינסטגרם. אפשר להקטין את זה, גם שיפט ואלד. חשוב מאוד לסמן את Delete Cropped Pixels, כדי שהשכבה תישאר במצב של background. נעשה אוקיי. נסגור את זה, נגיד לו כן שמור, איכות מקסימלית, וזה יתעדכן לי פה בעבודה שלי. עכשיו התמונה מקוצרת. ואיפה נשים את הבחרות שכשרץ על החוף, נשים אותו פה. גם לא, אני רוצה לתת קרופ. יפה, דבר ראשון שצריך לעשות, מציע לעשות את זה אפילו בתחילת העבודה, זה לשמור את העבודה שלכם. אני אזרוק את זה לשולחן העבודה שלי כרגע, נקרא לזה קולאז' 1. עכשיו בואו נתחיל לזרוק כמה אפקטים כדי שזה יהיה קצת יותר מעניין, אז נוסיף קצת הצללות ואולי קו קונטור מסביב. כן, זה די הפריע לי. אוקיי, אז קודם כל צריך למצוא קורבן להתאמן עליו, נבחר את הבחור שכזה שרץ פה על החוף ונתחיל לעבוד עליו. אז עוד דאבל קליק בשטח הריק מימין לשם של התמונה, או שאפשר להיכנס ל-FX, לבלנדינג אופשנס ולהתקדם משם. בכל מקרה אנחנו נגיע לאותו מקום. מתחיל מבלנדינג אופשנס. אז עכשיו אני אקפוץ לדרופ שאדו, ונתחיל לשחק עם מספרים. אתם יכולים להזיז את הצל לאיפה שאתם רוצים. מאוד ממליץ להשאיר את ה-Use Global Light פעיל כדי שזה ישפיע על כל מקום אחר שאנחנו נשנה את הצל, שזה ישפיע על כולם. אז אני אזרוק את הזוויות שאני יודע שאני אוהב. אוקיי, זה נראה די משכנע. ואני אוריד לזה קצת הצבע. ואני אוסיף לזה Stroke. Stroke זה בעצם ה-Border. זה המיקום שלו, Position. נעשה פנימי ואני אעשה לזה צבע לבן. או שלא יהיה קצת יותר מדי לבן, נראה לי טיפה קרמי, יכול להיות יותר מגניב. נעשה 5, 7. ובוא נעשה קונטרול 0 כדי ללכת אחורה. אוקיי, אני מרוצה מהסגנון הזה. יכול להסתיר אותו פה, זה בעצם פותח ומסתיר את רשימת האפקטים, וכעת אני רוצה ליישם אותו על כל השכבות שלי יחד. אז לחצן ימני, copy layer style, נבחר את הוויט, נחזק שיפט, נבחר את השכבה האחרונה, לחצן ימני ו-Paste Layer Style. זה זרק את האפקטים על כולם, נא להתחשב שהביצוע, המהירות ביצוע של האפקט הזה תלוי במחשב שלכם. עכשיו כל השכבות שלי עדיין בחורות, פעילות, על מנת להסתיר לכולם את ה-FX, פשוט ללחוץ על אחד מהם וזה הסתיר את כולם. יפה. עכשיו בואו נגיד שהייתי רוצה להוסיף לפה איזושהי הקדשה או חתימה או כל דבר כזה. אז אני מציע לארוז את כל התמונות האלה בתוך קבוצה, אז אני אחזיק שיפט, נבחר את כולם,
וקונטרול ג'י כדי להרוז אותם בקבוצה. ניתן לזה שם, קולאז'. אני רוצה להיות בטוח שאני לא אפגע בשום דבר, לא אזיז שום דבר בטעות, אפשר לנעול פה את הקבוצה הזאת, זה בעצם מנהל את כל השכבות בפנים, וככה אני לא יכול בטעות להזיז או לשנות כל דבר. ניגש לכלי הטקסט, צבע שחור, וננסה להמציא איזושהי כותרת מגניבה. נגיד. אוקיי. כדי למרכז את זה במרכז המסמך שלי, אעשה קונטרול A, זה יבחר את כל הקנבס שלי, ועם כלי של ה-Move Tool, פשוט אחץ פה אישור אנכי ואישור אופקי. כן, ועכשיו זה קונטרול D. אני מרוצה מהפונט הזה, אין לי צורך להחליף אותו, אבל אם אתם רוצים, פשוט כאן, ברשימה של הפונטים. אוקיי, את זה אפשר לסגור. נוסיף עוד רקע לבן שקוף מאחורה, אז אני אקח את הצורה הוקטורית של הריבוע, נבחר בפלטה שלי את הצבע הלבן ופשוט אצל ריבוע וקטורי. גם אותו כדי למרכז, שתיקח את ה-Move Tool, Ctrl A, אישור אנכי, אישור אופקי וקונטרול D כדי לבטל את ה-Selection שרץ מסביב. אני אעשה את הריבוע הזה שקוף, אז פשוט ללחוץ 8 או כל מספר אחר במקלדת וזה יעשה את השכבה הזו שקופה. הטריק הזה עובד כשאשר כלי של ה-Move Tool פעיל. יכולים להוסיף עוד איזה אפקטים שאתם רוצים, אפשר להוסיף אפקט לתיבה של הטקסט עצמה. ולצבוע את הטקסט, כל דבר שנראה לכם. אז זו דוגמה לקולאז' קלאסי. כיצד לשמור אותו לדפוס? אז הצעה שלי זה הלכת לפייל, save as, לבחור פה פורמט שנקרא PDF. לעשות סייב, אותו יכולים לבטל את הליירס, זה לא ממש רלוונטי. ופה ברשימה, לבחור price quality ולבטל את שני הצ'קמרקס האלה ולעשות סייב. מהירות השמירה גם תלויה במחשב. והנה הקובץ PDF שלי לדפוס. מאוד איכותי וברזולוציה גבוהה. שימו לב שלרוב הוא לא יהיה קטן, הוא ישקול די הרבה. אז תצטרכו להביא אותו בדיסק און קי, או דרך איזשהו שרת שליחה כמו ווי טרנספר וכל דבר כזה. יש עוד סגנון של קולאז' שזה בעצם קולאז' של מסכות. זאת אומרת שכל התמונות מתמזגות אחת לתוך השנייה. אז בואו נראה כיצד עושים את זה, אני אשתמש באותם התמונות. אני אעיף את הכותרת, נבטל את המנעול לקבוצה, ואני אפילו אפרק את הקבוצה. אז קונטרול שיפט, ג'י. וכמובן אני חייב להעיף את כל האפקטים שלי, אז כשכל השכבות פעילות, לחצן ימני וקליר לייר סטייל, זה ינקה את כל הסטיילים שלי. הדבר ראשון שאני אעשה זה לשמור כבר את הקולאז' שלי בשם אחר, כדי שיהיה לי אפשרות לחזור אחורה אם אני רוצה. אז כדי להתחיל להוסיף מסכות צריך לבחור כל אחת מהשכבות האלה בנפרד ולהוסיף למסכה. אז אני אומר נעשה דבר כזה, אני אעלים את כל השכבות ונתחיל לבנות את זה לאט לאט, ככה יהיה לי יותר שליטה. מה שאני צריך זה קודם כל לקרב את השכבות שיושבות אחת על השנייה, שיהיו באותו מקומות שיהיה לי יותר קל לעבוד. עם כל אלה קרובות, כל אלה פתחתי, אוקיי. נתחיל לעבוד מהכוס קפה. נוסיף מסכה לכוס קפה, ואני אקח את הכלי של ה-Gradient Tool, משחור לשקוף. אם זה לא נראה אצלכם ככה, פשוט תבדו שצבע ראשי בפלט הזה שחור. והם פשוט ימתח פה קו. מה שזה יעשה, זה פשוט ימזג את השכבות האלה אחת על השנייה. מדי פעם, תצטרכו קצת לסדר את הקומפוזיציה, כדי שלא יצא מצב כזה של קו, כדי שהתמונות יתמזגו יפה אחד בתוך השנייה. לא חייבים להשתמש רק בכלי של גרדיאנט, אפשר להשתמש גם במברשת, אני אדגים. מאוד מומלץ מברשת רכה. ואני אומר תמיד להתחיל קצת מבחוץ ולא בדיוק מאותה נקודה אמצעית של המברשת, ככה שזה יתחיל לצבוע בהדרגה.
ייתן מין אפקט דומה לכמו של הגרדיאנט. היתרון הוא שאני רוצה לתקן, פשוט לוחץ X במקלדת, שזה הצבע שלי בפלטה ישתנה לבן, ואני יכול לתקן. אוקיי, אז בואו נרוץ ונריץ את זה על כולם. אוקיי, זה היה הרבה עבודה. אפשר להגיע לתוצאות יפות, אני עשיתי את זה ממש מהר, בלי יותר מדי התחשבות בקומפוזיציה, אם אפשר להגיד אפילו בכלל, אבל זה רק בשביל להעביר את הרעיון של הטכניקה, כיצד לעשות את זה, אז עכשיו אתם יודעים איך עושים את הקולאז'ים האלה עם כל התמונות שמתמזגות אחת בתוך השנייה, בסך הכל מסכות. עכשיו אפשר לשמור, לפרסם, לשתף וכו'. אז בהצלחה לכולם.